אחד במאי הוא יום שבו יוצאים העובדים בכל מקום בעולם להגיד שהפועל והעובד והעובדת הם הבסיס של העולם, הם הבסיס של החיים. ומגיע להם זכויות שוות, ומגיע להם כבוד, ומגיע להם שיכבדו אותם. אנחנו מגיעים הנה כדי לחגוג את החתימה על ההסכם הקיבוצי של מורי המורים לאומנות בראש העין, שחתמו את זה אחרי מאבק מאוד ממושך ומאוד קש. אין יחסי עובד מעביד, הם נותני חשבוניות, אין חופשות, אין רצף וכו'. ואנחנו מאוד מקווים שזה יהיה תקדים. אני חושב אישית שהאירוע מאוד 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 חשוב, מאוד משמח גם בשבילי אישית, כאחד שיודע מהו מאבק עובדים אמיתי, שהוא מאבק עובדים לא קל. חלק מהמורים מאוד מאוד חשש לשבות, חשש להילחם, חשש להפעיל איזשהו כוח, אבל בסופו של דבר הם נתנו את האמון שלהם והם הצביעו בעד. גם כשזה לא היה ברור, כשישבנו כולנו ולא היה ברור אם הם ירימו את היד, הם הרימו את היד, וזה מאוד עזר. ביחד עם זה אנחנו בעצם מפגישים פה פועלים ממגזרים שונים ומשונים שעובדים איתנו, החל מעובדים פלסטינים מהגדה המערבית, פועלי מוסך צרפתי, דרך המורים למוזיקה, דרך עובדות חקלאות, דרך מורים למכללות, לצילום, מוסררה ואחרים. להוריד את השכר של האנשים למתחת לשכר המינימום, לא לתת להם שכר בזמן שהם נפצעים, או בזמן שהם בחג, או בזמן שהם בחופש, ובעצם להעסיק אותם פר יום, בלי נסיעות, בלי פנסיה, בלי ביטוח לאומי, בלי שום ביטחון סוציאלי. ומה שאנחנו באים ואומרים במוסך צרפת, אנחנו באים ואומרים למעסיק שהעובדים האלה הם בני אדם ומגיע להם זכויות, ואנחנו במשך 3 שנים נלחמים, והמלחמה הזאת הייתה מלחמה של לעמוד ולהוכיח את האובייס, את הברור, את המובן מאליו, שמדובר פה על רדיפה. באג'ל קרר, יש עודתי אל הקראג' ואין שאה אללה, 12-5, אקון ראג' פי הקראג' ואקון מע العמל, אשתגל מעהם. ואין שאה אללה, יקון הזה ליום, יום תאריכי, תאריכי للعמל, ג'מיעהם الفلسطינים. אינו בעד הזה ליום, מה פי חוף נהאיין. בשירות התעסוקה, יש אלפים של תושבי מזרח ירושלים שמגיעים לשם מדי יום, ובעצם נמצאים בתנאים קשים ביותר, אפילו לפני שהם נכנסים לתוך הלשכה, שלא לדבר על היחס בתוך הלשכה. נשים פלסטיניות ממזרח ירושלים שמגיעות לשם ועוברות פשוט השפלה כל שבוע, שוב ושוב, על ידי הפקידים. אנחנו מקשיבים היטב למוזיקה של העובדים ושל העובדות, לא רק של נגני המוזיקה ומורי המוזיקה, אלא גם של עובדי המוסכים והבניין והחקלאות. אנחנו מקשיבים למצוקות שלהם ולקשיים שלהם, ועובדים איתם ביחד כדי להרים אותם קדימה, כדי לבנות איגוד שהוא באמת משקף את מעמד הפועלים.